כי ביום אכלכם ממנו והייתם אלוהים יודעי טוב רע. על החטא של אדם וחווה שאכלו מעץ הדעת, אומרים חכמים זיכרונם לברכה, יש לנו לתמוע על כך. פלא, פלא גדול על יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, שהיה במדרגה גדולה כל כך, עד שמלאכי השרת טעו בו, ביקשו לומר לפניו קדוש. איך אדם ראשון, האדם הגדול הזה, שהיה במדרגה כל כך גבוהה, נופל לבור עמוק, מתפתה לדברי נחש, הוא אומר, כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ממנו, ביתק אלוהים יודע את טוב הרע, דברי כפירה ממש. איך הוא שומע לו דבר כזה? אומר רבי יונתן אייבשיץ בערות דבש, הגמרא אומרת בראש השנה, 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכולם ניתנו למשה חסר אחד, שנאמר וחסרהו מעט מאלוהים. משה רבנו לא זכה לשער ה-50, בגלל שהשער הזה הוא אור מופלא וגדול כל כך, שאין ביכולתו של אדם להשיגו להישאר בחיים, כי בהשיגו אור התוק זה תדבק נפש האדם בשורשה למעלה, ותיפרד מן הגוף. ועל זה נאמר, כי לא יראני האדם בחי. אדם הראשון היה במדרגה נשגבה מאוד, וכמו משה רבנו השיג 49 שערי בינה. והוא נחשף מאוד לשער ה-50, כדי שאוכל להתקרב אל השם ברך ולעבוד אותו ביתר דבקות. אומר רבי יונתן אייבשיץ, פה הצליח היצר הרע נחש, שהיה ערמומי לפתות את האדם, וכך אמר לו, דע לך שעץ הדעת הוא הפתח לשער ה-50. כאשר תוכל ממנו תשיג את שער ה-50, על ידי כך תגיע לתכלית הידיעה, להבחין בין טוב לרע, ותהיה כאלוקים. כמו שכתוב, יאמר הנחש, כי ביום אכולכם ממנו, והייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. לכאורה, אדם היה יכול לדחות את הטענה של הנחש בפשטות, ולומר לו, תשמע חביבי, הקדוש ברוך הוא ציווה אותי לא לאכול מעץ הדעת, והזהיר אותי, ביום אכולך ממנו מות תמות, אם כך מבואר שאני אקבל עונש על האכילה מעץ הדעת, ובוודאי שלא אקבל את שער ה-50. על זה ענה לו נחש. אמר לו, תשמע, הכוונה של הקדוש ברוך הוא היא לא להעניש אתכם בעונש מוות, אלא עצה טובה כמשמע לן. מה שאמר הקדוש ברוך הוא שלא תאכלו מעץ הדעת, זה כדי שאם תשיגו את שער ה-50 מעצם האכילה, פשוט מאוד מגודל האור והתענוג של שער זה, תיפרד הנפש מהגוף, ואז תמותו בעל כורחכם. זה לא עונש, הוא איים. הוא רק אמר לכם, קחו בחשבון, אם תרצו את שער ה-50, אז תדעו שבלתי אפשרי להמשיך להיות, כי תדבק הנפש שלכם, ואתם תמותו. אבל למרות זאת, אמר הנחש, כדאי לכם להשיג שער ה-50. למרות שתיפרד הנפש מהגוף אתם תמותו. כי זה יהיה מסירות נפש, השם יתברך. וכך נתפתו אדם וחווה, יצירי כפיו של השם יתברך, לאכול מעץ הדעת בחשבם שהם הולכים לעשות עבודה גדולה מאוד במסירות נפש.
עוד תרגיל היה לו ליצר הרע, נחש, תשמעו. ויחל אלוהים ביום השביעים מלאכתו אשר עשה. וישבוד יום השביעים מכל מלאכתו אשר עשה. על מצוות שמירת שבת מצינו בתורה שני טעמים. טעם אחד זכירת בריאת העולם. השבת ניתנה לזכור את בריאת העולם. כמו שכתוב בפרשת יתרו, זכור את יום השבת לקדשו, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כושר בם, וינח ביום השביעי. אז זכור את יום השבת לקדשו לה, כי ששת ימים עשה שם את השמיים ואת הארץ, צריך לזכור בשבת זכירת בריאת שמיים בארץ. טעם שני, זכירת יציאת מצרים. כתוב בפרשת ואתחנן, שמור את יום השבת קדשו, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ביוציאך אדוני אלוהיך משם ביד חזקה ובזרוע נטויה, על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות את יום השבת. למה עושים את השבת ולמה צריך לשמור את השבת? כי עבד היית בארץ מצרים, ביוציאך אדוני אלוהיך משם יד חזקה ובזרוע נטויה. אז צריך טעם שני, למה שומרים שבת, זוכרים שבת? בגלל זכירת בריאת העולם וזכירת יציאת מצרים. התורה בדרך כלל נותנת טעמים למצוות. פה היא נותנת טעמים, צריך להבין למה. מה ראתה פה לתת טעמים? ודבר שני, למה דווקא שני הטעמים האלה הם לשמירת השבת? אומר על זה הרב הקדוש רבי צבי הירש מזידיצ'וב, זכותו יגן עלינו אמן, בשם חותנו, רבי צבי יהודה מרזלה. שני הטעמים הנאמרים שבת הם לטעם להגיד שהקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, בראת העולם מאין ליש, העולם היה אפס וכלום, והוא ברא מהאין יש. אתם שומעים? מהאין יש. בזכירת יציאת מצרים זה כדי לראות שהקדוש ברוך הוא עשה מהיש עין, כי הוא היפך את הטבע, שידד את מערכות הטבע, והוא הפך את המים ממים לדם, והארץ רוחשת קינים, וכן כל מקום מכה, היפך את הטבע, אש ומים יורדים ביחד ברד. זאת אומרת, שם ביציאת מצרים הקדוש ברוך הוא הוכיח שהוא יכול להחזיר את העולם, לבטל את היש, שהיש יהיה עין. בבריאת העולם הופך מעין יש. השבת מזכירה את שני הדברים האלה. זאת אומרת שכל ששת ימי בראשית שהקדוש ברוך הוא בינח ביום השביעי, בא להגיד שהוא ברא את כל הששת הימים מאין יש, בשביעי שבת צריכים לזכור את בריאת העולם. וגם צריכים לזכור בשבת את יציאת מצרים, איך הוציא אותנו הקדוש ברוך הוא ממצרים על ידי זה שהפך את היש לעין. זכר ליציאת מצרים אנחנו אומרים בקידוש, נכון? הנחש, יצר הרע, הוא רוצה לעבר את עיני אדם ולבטל ממנו את שתי האמונות האלה כדי להחתיאו. אם אין בורא שברא מעין יש ויכול להפוך מי יש לעין, אז מה אני חייב? למי אני חייב פה משהו? מה עשה? ויאמר הנחש אל האישה, לא מות תמותו, לא, יודע אלוהים כי ביום חולכם ממנו מעץ דעת ונפקחו עיניכם
ויתם כאלוהים. נו, איך הוא מפתח אותם בזה? רש"י מפרש בשם המדרש. מה נחש אמר לחווה? אמר לה, כי יודע אלוהים, כי ביום אכולכם ממנו, ויפקחו עיניכם ויתם כאלוקים, אתם תהיו כאלוקים. מה פירוש? אומר להם הנחש, מן העץ הזה אכל הקדוש ברוך הוא וברא את העולם. הוא יודע, אם אתם תאכלו בעץ הזה, אתם תהיו בדיוק כמוהו, תאכלו לברוא עולמות. הוא לא רוצה. לכן הוא אומר לכם, אתם תמותו אם תאכלו. שלא תאכלו ותהיו כמוהו. ככה אומר הנחש. איי, איי, מה מתחבא פה אצל האמירה הזאת של הנחש? כפירה שהקדוש ברוך הוא לא ברא את העולם, מאין יש? כי הוא אכל מן העץ וברא את העולם. אז העץ כבר יש. אז העץ קיים. אז זה לא מאין. זה הפטנט שלו לשלול את חידוש העולם. מה שידוע שקדמות העולם מה שטוענים כל הפילוסופים הטיפשים. לכן את הארס הזה רצה נחש להטיל בחווה, כדי שתכפו באמונה שקדוש ברוך הוא ברא את העולם מאין יש. למה, מה הוא מרוויח מזה? על ידי זה, הכפירה הזאת באמונה, יודע נחש שבקלות יוכל להכניס כפירה חדשה אחרת. שהקדוש ברוך הוא גם לא יכול לשנות את העולם מיש לאין. מי שלא יכול לעשות מאין יש, גם לא יכול לעשות מיש לאין. ואם הוא לא יכול לברא לברוא את העולם מאין יש, מסתבר שהוא גם לא יכול להפוך את העולם מיש לאין. ולכן הוא אמר להם, לא מות מותון. אחרי שאתם נבראתם, הוא כבר לא יכול להרוג אתכם. אתם לא מות מותון, הוא לא יכול להפוך אתכם בחזרה לאין. זה מה שהתנצלה חווה לפני הקדוש ברוך הוא. כן, למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה? הוא לא רוצה כיוון שיהיה לכם כוח לברוא עולמות. אבל זה גם יכול להתאים לפירוש הקודם. למה? כי אם אתם תהיו בשער החמישים, אז אתם תהיו כמו אלוקים. כן, בתחסרה ומעט מאלוקים, זה שער 49, אבל אם אתה חמישים, אתה כמו כאלוקים. מה התנצלה חווה לפני הקדוש ברוך הוא? אחרי שיכלה מעץ הדעת בתומר, בתומר האישה, הנחש שיעני ואוכל. מה זה שיעני? יש עין? יש עין, הוא עבד על האמא, יש עין. שיעני. הכוונה הייתה של חווה שהנחש בארץ שלא הכניס בהרהורי כפירה באמונה שיש מאין. והדבר גרם לה לאכול מעץ הדעת ולהתגבר הפחד של מות תמותון, שכן חשבה שאין הקדוש ברוך הוא יכול להעמיד אותה ואת האדם ולהפוך אותה מיש לאין. אז כדי לחזק באדם שתי האמונות האלה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מאין יש, וכן שקדוש ברוך הוא יכול להפוך בכל רגע את העולם מיש לאין, נתן לנו הקדוש ברוך הוא מצווה שמירת השבת עם שני טעמים. טעם אחד, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים, את הארץ, את הים, את כל אשר בם. בינח ובשביעי, לחזק את האמונה בבריאת העולם, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם מאין יש. הטעם השני, וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך אדוני אלוהיך משם. איך? ביד חזקה ובזרוע נטויה, ששידת המערכות, על כן ציווך אדוני אלוהיך לעשות יום השבת, לחזק את האמונה והידעה שהקדוש ברוך הוא יכול להפוך את הבריאה מיש לאין. לכן מי שלא שומר שבת,
כופר בקדוש ברוך הוא בתורה כולה. כי זה יסוד האמונה, שהשם ברא את העולם מאפס ליש, שהקדוש ברוך הוא בכל רגע נתון יכול להחזיר אותו לאפס גמור. אז לכן מצוות השבת עם שני טעמים אלה, וזה היה פיתוי של יצר רע לשלול את הדבר הזה מאדם בעבר. נטפל ביצר הרע עכשיו לסיום, ונראה מה יהיה בסופו. בסופו כתוב שהקדוש ברוך הוא ישחט אותו לעיניהם של הצדיקים. ויאמר אדוני אלוהים הנחש, ארור אתה מכל הבהמה. מתקשים בפרשה מדוע נענש הנחש ונתקלל. הלא זה התפקיד של היצר הרע, להסיט את האדם לעבירה. ומלאך צריך לעשות את שליחותו. על כך אומרים חכמים זיכרונם וברכה, שוחט משום מה מחייב. הגמרא בשבת שואלת, רב אמר משום צובע. באיזה טעם, איזה מלאכה יש בשוחט שהוא מתחייב משום צובע? זה שבת עמוד עם הארץ. בר הבעל שם טוב הקדוש, על פי הסוד, השוחט, הכוונה ליצר הרע, הוא שוחט את כל העולם. והקושיה היא משום מה מחייב, מדוע עתיד הקדוש ברוך הוא לשחוט אותו בפני הצדיקים, כמו שכתוב בסוכה נ"ב. הלא זה תפקידו, בגללו הוא נברא, להסיט ולפתות את האדם לעבירה, אז למה הוא עתיד לענש? אחר כך משיב הבעל שם טוב משום צובע. נכון, אמת הדבר שיצר הרע נברא כדי לפתות את האדם ולהסיט אותו עבור עבירות. נכון, זה התפקיד. אל לא אמרו לך שתהיה צבעי. אל תצבע להם את העבירה ותעשה ממנה מצווה. כמו אמרו חכמים זיכרונם לברכה, כשפיתה נחש את אדם וחווה לאכול מעץ הדעת, אמר להם כי על ידי אכילה מעץ הדעת הם יהיו כאלוהים יודעי טוב ורע, ואז תהיה להם בחירה לבחור ברע או בטוב. וכשהם יבחרו בצד הטוב מצד הבחירה ולא מצד ההכרח, אז תהיה עבודתם הרבה יותר נעלית, והם יקדשו בזה שם שמיים. על כך עתיד היצר הרע לענש, שכן הצטווה להחטיא את האדם, אבל לא לעשות מאכילת עץ הדעת מצווה. לא לעשות מעוון חמור עבודה נשגבת של מסירות נפש. על כך התחייב נחש ונתקלל, ארור אתה מכל הבהמה, וסופו יהיה שישחט אותו השם יתברך לעיני הצדיקים. על התוספת שהוא הוסיף, מידה במידה הוא נדון. הוא הוסיף להם כאילו עבודה למסור את הנפש לכבוד השם, גם הוא הוסיף כאילו לפתות את אנשים מעבר ולהפוך להם גם עוונות למצוות, כמו שכתוב, והשטן עומד על ימינו לסתנו. השטן נמצא בשמאל תמיד. מה זה לימינו? מצייר, צובע הכל מצוות, הכל מצוות, אין שום בעיה. אז לכן, כיוון שהוא חורג מתפקידו, כמו שהתורה הזהיר אותנו, לא תוסיף ולא תגרע, לכן סופו שהוא ישחט לעיני הצדיקים. מריבי חנניהו ברגע שאומר סוג.